مرحبا مرحبا حبايبي الكريم شلي. بو بو تتكرفوا. كروف مداي قصاد كروف مداي اه كخا. ويلكم ويلكم لحمام لمسي باش لانو اتم موحنيم اسمعي لانو اشنا مو بتغو حاقم لانو يش ستند يش لانو مارحة حدشة من تكنولوجيوت ازاكا موتسابت لبايت شي جام خطيح تشيبس افس تكلوت للو اتكنا كس اوه وما يش لانو بو اف بام لو رأيت يتزكو كح كفيد הבונוסים לעובדים? בואו נציץ. מלא לגמרי. רגע, רגע, אל תלחו. אני מבין שכל מה שמעניין אתכם כאן זה איפה האלכוהול. אני בהחלט גאה להציג לכם את מה שההנהלה תרצו שתשתו. את זה. אל תטעו בצורת ההגשה המיוחדת. זה לא איך שזה נראה. מה שחשוב זה מה שבפנים. זה לא משהו רגיל. יש לו הרכב של אלכוהול סודי. לוקחים דור שלם, אנחנו נקרא לו ג'י, מכפילים אותו ב4 חטיבות, ובסוף מטבלים אותו בקצת ספיישל. אנחנו נקרא לו אס, ויצא לנו ג'י פור אס! לקוח חדש ומתעניין, טילפן. החלטנו להפגיש אותו עם ההנהלה. מה, הם השתגעו החברה הזאת? סגרו אותי במקלט של סניף תל אביב? איזה קידום מכירות מטופש זה! בוא! בוא תעזור לי! היי, בוא תעזור לצאת מפה! אתה יודע שאני יורם לוי, ואני אחראי על האזיקים אלקטרונים! אצלנו, אנשים שמתנהגים לא יפה לבחורות, זה מה שקורה להם! היי, אני באתי לכאן כדי... להכיר איזה נחמיה. אני מפחד להיות קשור לידו. נשמע קצת מוזר, הבחור בטלפון. נו, מתי הוא כבר מגיע? אני מסתול, אני מדבר עם קוף. שלום בחור נחמד. מי זה? נו, עובד טוב האזיקים האלקטרונים שלנו, אה? מחיר טוב כדאי לך? קצת חשוד. אם תיקח אותם במבצע בחבילה אחת, אנחנו נוסיף גם כמה מצלמות בשביל האישה. אבל לא כל כך מהר, קודם אתה צריך לתת לי ויזה. ספר לו על הסיור במוקד! הסיור במוקד! שתוק יוסי! אתה שמעת על מוקד 99? בחור, זה המוקד הכי טוב בארץ. יש לנו סיירים וניידות ואנחנו מסתובבים לך כל היום בין הרגליים ושומרים על הגנבים שלא יברחו. אתה רוצה ללכת לחתום? רגע אחד. איפה חותמים, שם או כאן? בוא אחריי, אני אראה לך. עשיתי פרקט חדש בחדר ישיבות. הבאת לי מזומנים? פה המשרדים של ההנהלה הראשית. לפתוח את התיק בבקשה. נחמיה, שלח אותי. אתה יכול להיכנס. אני רואה שהצלחת לעבור את השומרים של אריק. ממש קשה לעבור. וואי וואי, שעות ומעלית לא מגיעה. תראו את זה! חיים טוב פה בהנהלה! תיזהר! תיזהר על הקילי! זה של קדישמן! ללשכה של יגאל, לך ישר! שלום לך, לקוח נכבד! תתקבל! אני יגאל שרמייסר! אוי! אתה מכיר את החברה המדהימה שלי? שב, תן לי לסדר את הראש.
אתה יודע שאני גם די-ג'יי? בוא בחורציק, בוא תגיד משהו לאורחים, אה? פורים שמח? הגעתם למסיבת פורים הטובה ביותר בכל הזמנים, כאן די-ג'יי יגאל מסובב את התקליטים. תגיד, את החברה שלי אתה מכיר? פעם היינו כולנו ככה, אבל מאז הרכישה נהיינו כולנו יפים וחטובים. רגע, רגע, אדוני גל, למה זה ענייני? כי אנחנו חברה בינלאומית. נהיינו כולנו יפים ושריריים. אנחנו חושבים מחוץ לקופסה. כל העולם מודיע לביצועים שלנו. יש לנו המון שומרים, סיירים, מוקדנים, שירותים. וכל זה 30,000 דולר ואנחנו סוגרים. אבל לא שקל אחד פחות. אני דור שלישי להצלחות. סבא שלי הקים, ואני כל היום מטפח. אין הנחות. נראה לו תפס פרייר. נו, עכשיו שראית, מה אתה אומר? לשבת לחתום? אני אכיר לך את מיקי עדיף שיסדר את החוזה! שלום לך, מר אריק רגב, מה שלומך? מיקי, מיקי, אריק בא! הבאת את החוזה של הלקוח! מה קורה, בן אדם? לפי מה שאני רואה, החוזה כולל מסיבה. נחמיה נתן לו מצלמות חינם? יגאל הזמין אותו לנסיעה לחול וחנייה משלו בבניין! ומסיבה לעובדים! מסיבה פצצה עם מלא בחורות! וואלה! אני אוהב מסיבות! כמה שיותר ככה טוב! כמה עולה לי הסיפור הזה? קסמו! עזוב, לא רציני, אל תתקמצן! רגע, רגע, מה הולך להיות במסיבה? מלא אלכוהול, דברים טובים, דחקות. אבל זה יקר. רגע, מה עוד? מה עוד? רגע, מה עוד? רקדניות בטן, פצצות, אה? אם זה עומד בתקציב ותארגנו לי גם משהו לשתות, אני מאשר הכל. במסיבה זה רעיון מצוין. המסיבה מגיעה, אני שומע, אני שומע. רגע, רגע, מה עם המוזיקה?